Ga niet zo. מה שמך? באתי לפה כדי לשמוע כל תושב שמוכן לספר לי על החיים פה, על הכל. על הדברים היפים ועל הדברים הקשים יותר. הילדים שלך, את חושבת שהם יישארו לגור פה? כל החברות שלי מתכננות אחר כך לעבור גם למרכז, כי יש שם יותר עבודה. אני הנשיא של המכללה. שלום, נעים להכיר. נעים להכיר אותך. אנחנו בדקנו, למעלה מ-70% מהבוגרים שלנו רוצים להישאר פה. ונשארים אחוזים בודדים כי אין להם שום אופק תעסוקתי. אפשר להשיג פה משרה מלאה בתנאים... ממש עבדתי בחצי משרות, תמיד שעבדתי שתי משרות, חצי וחצי. היום אני עדיין בחצי, מייחלת ומתקרבת למשרה מלאה. הרבה מקרים אני לא מקבל את ההשקעה אפילו שאני משקיע על הפרימיום. הייתה לנו שנה קשה בשנת 2012, שאנחנו כתפנו וזרקנו את הפרימיום, מכרנו אותו ב-70 אגורות, וגמרנו את השנה הזו בחובות, שאנחנו נמשוך את זה עוד 10 שנים כדי לכסות את החובות האלה. תגיד, איזה תמיכה אתה מקבל מהפרימיום? אני לא מקבל שום תמיכה מהפרימיום. הסתכלנו מרחוק, אמרנו שאני אפריע לך לתפוס טרמפים, אבל את לא תופסת טרמפים, את משטרה צבאית. תפסנו משטרה צבאית, אי אפשר לתפוס פה טרמפים. אתה מתאם איתך? היי, בטח שושה. הייתי שנה שעברה פה בלי אוטו, והסתמכתי על טרמפים רק. מאיזה גיל תפס טרמפים? מכיתה ח'. כמעט ואף אוטובוס לא מותאם לשעות של הסטודנטים. הסטודנטים פה מסכנים את החיים שלהם, נוסעים בטרמפים, האוטובוסים נוסעים ריקים, אף אחד לא עולה עליהם. הבן שלי, כשהוא היה בן 6, בוקר אחד פשוט התעורר והתחיל לצלוע. זה מצריך המון נסיעות. אנחנו ב5 שנים האחרונות הוצאנו רק על נסיעות 36,000 שקל. הסיפור הזה של המומחים זה רק במרכז, אני שומעת את זה מכל אחד. זו תפיסה שהיא נתפסת בעיניכם, זה פשוט מובן מאליו. כשילד קורא לו משהו, אתה הולך את קצה העולם. ברור. קצה העולם זה המרכז. אני גם יודעת בוודאות שמצבו היה הרבה יותר טוב אילו חיינו במרכז. מה היית רוצה שאני אעשה, אפעל כדי לשנות? מה הדבר הכי חשוב? שלמעלה יבינו שאנחנו מבקשים חכות, לא יודע. אנחנו עטורים בהבטחות, וביצועים אין. זה מתסכל וזה מכניס. יש כזה רצון גדול של אנשים לגור פה ולחיות פה, ברור, אני הייתי רוצה לגור פה. ואם רק דחיפה אחת קטנה, באמת, דחיפה קטנה מהמדינה, לתת את מה שצריך, את ההטבות שצריך ואת העידוד למקומות עבודה שיגיעו, דחיפה קטנה, והמקום הזה פורח. כל יום אנחנו נלחץ שהצפון יהיה הדגל של התקציב. אנחנו נכנס פה עוד ישיבות כל יום.